טוב, שמי אביחי נעימי, מי שלא מכיר אותי, אני תושב השכונה, נולדתי בשכונה. שומעים טוב? כן, כן. יש לי ילדה קטנה שנולדה בשכונת ארגזים לפני 2.5 שנים, חקשורי מכנה אותה פולשת. אני עצמי נולדתי בשכונת הארגזים, וחקשורי מכנה אותי פולש. משפחתי הרחבה, הוריי ודודים ודודיי המבוגרים, הגיעו לשכונה בשנת 1957. מאיפה? לאורך השנים. מאיפה הגיעו? מאור יהודה. מאור יהודה ומהמעברות. לא, אבל במקום. מאיראן. אז הם פליטים. זה מחנה פליטים פה. לא רק הפלסטינים יש להם פליטים, גם לנו יש. אוקיי, גברת, בואי. תני לו את זה. 60 שנה פליטים, נכון. אז משפחתי פה כבר 60 שנה. הם דאגו פה עם ותיקי השכונה להקמת תשתיות סבירות עד כמה שניתן. הקימו בתי כנסת, דאגו לחיי קהילה טובה ופשוטה, וחקשורי מכנה אותם פולשים, בכל הזדמנות, פולשים, פולשים, פולשים. אני סיימתי בהצטיינות 10 שנות שירות בחיל האוויר בטייסת קרב. חקשורי מכנה אותי פולש. שני אחיותיי סיימו בהצטיינות תארים שונים בהתמחות בחינוך מיוחד וייעוץ חינוכי, ואחותי השלישית עוסקת במגזר הרפואי, וחקשורי מכנה אותה פולשת. תושבי השכונה הנפלאה הזאת הוציאו מכל כל הקושי והסבל, מתוך הקוצים, מתוך הנחשים, מתוך הבוץ, מתוך השטפונות הידועים לשמצה שפוקדים את השכונה בכל שנה ושנה. ילדים ואזרחים לתפארת מדינת ישראל, ביניהם אנשי צוות אוויר, לוחמים ומפקדים, אנשים בעלי השכלה גבוהה, עורכי דין, רופאים, מהנדסים ואנשי הייטק, אבל בראש ובראשונה בני אדם למופת. וחקשורי, חקשורי מכנה אותם בבוז ובגנאי פולשים. אז בואו נדבר קצת על חקשורי המכנה אותנו בכל הזדמנות פולשים, ומה הוא עשה, או מה הוא תרם לשיקום השכונה מאז שקיבל את המכרז לפני 16 שנה. כל העובדות שאני הולך להקריא עכשיו, אלה עובדות שקרו במהלך השנים, בהם חקשורי מחזיק בשכונה בתוקף המכרז, ועדיין מנהל מקרקעי ישראל לא חושד שאין פה משהו לא קשור, הוא מעריך באופן אוטומטי לקבלן את תוקף המכרז שוב ושוב ושוב. הכתבות נקרחו בחיפוש ישעיהו חקשורי בגוגל, והם נגישים לכולם באינטרנט, ואתם מוזמנים למצוא אותם גם בעצמכם. כידוע לכולנו, קבלן חקשורי זכה במכרז בשנת 99, כשתוקף המכרז היה שנת 2006. בשנת 2001, כתבת גלובס: הקבלן ישעיהו חקשורי מואשם בעבירות בנייה חמורות ובעבירות פליליות, ונגזרו עליו 5 חודשי עבודה שירות בפועל, מאסר על תנאי ל6 חודשים וקנס על סך 1,000,000 שקלים. המנהל מתעלם ומערכת המכרז. שנת 2003, עיתון דה מרקר: בעלי אפריקה ישראל לבית המשפט העליון, ישעיהו חקשורי מנהל סירום החקשורי במימון דק, היא לא יכולה לפרוע את חייבות לספקים. המנהל מתעלם ומערכת המכרז. שנת 2004, ויינט: דיסקונט מבקשת לפרק את פרידמן חקשורי בגין חוב של 52 מיליון שקל לבנק. חקשורי מסרב לשלם את החוב לבנק. המנהל מתעלם ומערכת המכרז. שנת 2010, אתר חדשות ניוז 1: בנו של הקבלן חקשורי, יובל חקשורי, שגם הוא קבלן, נעצר ומקבל עיכוב יציאה מהארץ בגין העלמות מס בשווי מיליוני שקלים בפרויקט אחוזת ברק בבעלותו של אביו ישעיהו חקשורי, פרויקט שקרה באפולה. המינהל עדיין לא חוקר את זה, מתעלם ומעריך את המכרז. חם חם מהתנור, 2015, עיתון הארץ לפני יומיים: חברת אלה תשובה, שבונה פה בשכונת הארגזים, העבירה לפני 2 שנים 250,000 שקל. אתם יודעים למי? למי? רונל פישר. מושחתים. חם מהתנור, רונל פישר. אף אחד לא יודע, חם מהתנור, תתעדכנו. שימו לב, כל האירועים האלה ורבים אחרים קרו במהלך השנים בהם ישעיהו חקשורי היה צריך להתמקד אך ורק בשכונת הארגזים ולסיים פרויקט בינוי עד שנת 2006. במקום זאת, מנהל מקרקעי ישראל מעריך לו באופן אוטומטי, נותן לו פרסים, עוד הערכה ועוד הערכה ועוד הערכה, ואין פה שום נציגות של המנהל שבא על השכונה לראות מה הולך עם הפינויים. איפה מבקר המדינה? אנחנו גם שואלים. מספיק שנקיש בגוגל ישעיהו חקשורי, נגלה אין סוף פרשיות. אני מנסה לקצר. נגלה פסקי דין שלמים בהם השופטים מביעים חוסר אמון, עדיין מנהל מקרקעי מעריך שוב ושוב.
איך מדינת ישראל הפקירה אותנו מול אדם צר ואוהב זה? מנהל מקרקעי ישראל הוציא בשנות ה-90 את המכרז לשיקום השכונה, בה זכה חקשורי בפועל. איך היום אחרי 16 שנה שחקשורי הבין שהוא לא יכול לשקם את השכונה לבדו, הוא מוכר את זכויותיו לקבלן פרטי יצחק תשובה, וזה כבר בונה מגדלים ומוכר אותם לתושבי חוץ ולמשקיעים, עוד לפני שפינו את התושבים עצמם. יצחק תשובה לא מכיר בקיום התושבים ומפנה אותם להתנהל מול חקשורי. חקשורי שמבחינתו קיבל היום תזרימי מזומנים מיצחק תשובה על העסקה המוצלחת, עושה כל בשיכולתו ובמהירות לפנות את תושבי השכונה היקרה, תרתי משמע. בכל דרך שהיא, כשרה או לא כשרה, צווי פינוי מיידיים לתושבי השכונה, שליחת חוקרים פרטיים למבוגרי השכונה במסווה של מגשרים, פניות להוצאה לפועל של פסגי דין מלפני עשור, מ-2005, שהוא עצמו לא כיבד ולא כיבד עד היום. כמובן ששווי הדירות כבר לא שוות כסף, והיום הוא מופיע בהוצאה לפועל כדי להפעיל את הסכומים מ-2005, ובזה, אם זה יתבצע, יבצע עוול נורא למשפחות, שכן לא יוכלו לקנות את הדיור החלופי כפי שהובטח להם ב-2005. אנו תושבי השכונה מבקשים בראש ובראשונה מנציגי הציבור, ממנהל מקרקעי ישראל, מחברי הכנסת הנכבדים וכל גוף שיש בידו את הכוח, לעצור את כל תהליכי הפינוי עד לבירור מעמיק של הנושא ובחינה מחדש של הארכת התוקף. האוטומטית הניתנת לחקשורי בכל פעם. אנו דורשים שקיפות מלאה, ואם הידיים עברו לבעלות של יצחק תשובה, אנחנו דורשים להתנהל מול יצחק תשובה ולא מול חקשורי. חקשורי, ובזה אני מסיים, רק תזכור, אנחנו לא פולשים, אנחנו חלוצים, ואנחנו לא מהמוותרים. תודה.